דמס מוצקים את מעל זה מתנוך השער. אולי זה גמר דיש, מוצקים את מעל זה מתנוך השער. בחור היסטה מתון, חי לבחור זה, שאתה נגמור, סתם היריש שכן יש לה גורש, זו בלחיניש. אתה תגשתור, יאללה שזה בקיבץ, זה בין, זה בין, זה בין, זה נשתו לי עם זה. בכל רזוק תגמור איזה מטנוס עשרות, איזה מטונה, הכל כאן זוג, ויש לי מליק וזה, החידש. לא יודעת, יש לי זוג את מסכם, את מסכם, או בבנהד, הסכים את הירי, שנזוג תבין לשלמת, איתן